שלום, כאן נמצא ליאור דרמון המכונה כדרמון. אני אערך מתרגיל שקוראים לו אלף ג'אנגל. עם הכוסות שלו? כן. half ג'אנגל, חצי ג'אנגל. אוקיי, רגע. זה קשה. אוקיי, אתם יכולים לחזור לנום, אתם יכולים לחזור לכל תרגיל שאתם רוצים. אוקיי. וזהו. טה. אוקיי, שלום לכולם, כאן יוסף, והיום אני אראה לכם תרגיל חדש שנקרא בליפ. אני לא יודע אותו כרגע, אבל הצלחתי אותו פעם אחת. כאילו, זה ממש קשה, הצלחתי אותו רק פעם אחת. זה מצב בו אתם עושים פליפ, וממש, כשאתם מגיעים לחטא כזה, אתם עושים ככה, ואז אתם תופסים את זה במצב כזה, מצב כזה. זה דבר ממש קשה. ויש בליפ 2, שזה עומד ככה, אוקיי?